אם כך, שלום. אם כך, אנו מתחילים. מפגש נוסף, הזדמנות נוספת לעסוק במתרחש בעולם זה של בני אדם, בכיוון בו אתם הולכים, בתנועה המתקיימת כעת. אנו מבקשים לדבר על מפץ, זה המתרחש כעת. הוא מתרחש כבר זמן מה, והוא מגיע לשיא מסוים. אנו מבקשים להסביר זאת, מה מתרחש. למה אנו קוראים מפץ? ראשית נתחיל ונאמר מה זה לא. נאמר שזה איננו מפץ גדול או מפץ קטן, במובן של התחלה חדשה, של בריאה חדשה, אלא שלב בתהליך. כלומר, אפשר להתייחס למתרחש כעת באופן ליניארי, למרות שמציאות אינה באמת כזו. אבל אתם בהחלט יכולים להרשות לעצמכם לתפוס זאת באופן ליניארי. אתם נמצאים בתהליך של התפתחות, ואתם נמצאים בזמן מסוים, במה שאפשר להגדירו כשלב מסוים, שבו אנרגיה מרוכזת מאוד מתרחבת בבת אחת. אנרגיה שמהותה הוא דרישה לבעלות בית, דרישה לאחריות אישית, דרישה לחיבור של בני אדם לעצמם, לאלוהי שבתוכם, למהותם כפי שהיא. זו דרישה שיש בה מאפיין של חד משמעיות. כלומר, לא בקשה, לא הצעה, לא תפילה, לא מתן בחירה, למרות שגם בתוך דרישה שכזו ישנו חופש בחירה. ישנו מאפיין של חד משמעיות. אתם נדרשים מתוך עצמכם, מעצמכם, לחבור לעצמכם. כלומר, הדרישה היא מבפנים, והיא מופנית מעצמכם לעצמכם. כמו דרישה להפסיק לשחק במשחקים שגורמים לנזק, אם אפשר לומר בשפה של בני אדם, זו דרישה לבגרות חדשה, להסכמה לראות מציאות רחבה, את הממדים השונים שלה, להסכים להיפרד מתפיסה נעולה ונועלת של קורבנות, של עשו לי, של לקחו לי, של אין לי, של לא היה לי, של לא יהיה לי. דרישה להיפרד מזה ולהסכים לראות ממדים נוספים של מציאות, את הבחירה שלכם להיות כפי שאתם כיום, שגם אם היא לא הייתה מודעת, זו עדיין בחירה, את הרצונות השונים והצרכים השונים והרגשות השונים שאתם רגילים להתעלם מהם, בעיקר את הקריאה של הרוח שהיא אינדיבידואלית וייחודית, קריאה אשר מבקשת מבני אדם לצמוח בכיוון מסוים, לנוע באופן מסוים, אם תרצו, בדינמיקה מסוימת. וזו קריאה כאמור ייחודית. התוכן של הקריאה הוא ייחודי לכל אדם ואדם, אבל קיומה של הקריאה הוא משותף. כלומר, גם לקחת אחריות יותר מבעבר על הבחירות שהביאו אתכם עד הלום, גם אם הן לא היו מודעות, לקחת יותר אחריות על רגשות, על צרכים ועל רצונות שאתם לחוב ומתעלמים מהם, ולקחת יותר אחריות, כלומר להקשיב, הקשבה עמוקה יותר לקריאה של הרוח. לאן היא מבקשת שתנו? זו דרישה לבעלות בית באופן שאינכם מכירים. זו דרישה לשינוי
אינכם תופסים את היקפו, ובכל זאת מתבקשים להסכים אליו. והדרישה היא לאהבה גדולה יותר משאתם מכירים. זו אינה דרישה לכפרה, זו אינה דרישה להתנצלות, זו אינה דרישה להורדת ראש, זו אינה דרישה למסכנות, זו אינה דרישה לוויתור או לפשרה. זו דרישה לאהבה. אמת שלמרבית בני אדם קשה עד מאוד לתפוס, שכן לקיחת אחריות או בעלות בית, זה דבר שאינו נתפס כחיובי בהכרח. אתם עשויים באופן כמעט אוטומטי להתנגד לרעיון שעליכם לקחת עוד אחריות. ויש ביניכם אשר אומרים או מרגישים שהיה כבר מספיק מזה, ומתי אפשר לנוח. אבל הדרישה היא דרישה לאהבה, ואהבה היא מנוחה. ומה שאתם מתבקשים להרפות ממנו זה מאבק, זה התנגדות, זה חוסר שיתוף פעולה, זה התעלמות, זה הכחשה. מה שאתם מתבקשים לחבור אליו זו אהבה, כלומר הקשבה ותשומת לב וחברות. זו תנועה של חיבוק והרסול, זו תנועה שנותנים יד ביד. והולכים ביחד במסע, ביחד עם עצמכם ומתוך זה עם העולם. זו דרישה לאהוב את עצמכם יותר, כלומר להסכים לראות מה טוב במה שאינו טוב, מה בסדר בכם, למרות שאתם מתעקשים עד מאוד למצוא מה לא בסדר. אתם טובים בזה, בהחלט, בלמצוא מה לא בסדר, מה הבעיות. אתם כל כך טובים בזה שאתם ממציאים המצאות רבות. משוכנעים שאתם צודקים, מתנהלים מתוך אותן המצאות ויוצרים מציאות. אתם טובים בזה בהחלט. וככל שאנו יכולים להסביר באופן נגיש את מהותה של דרישה זו היוצרת מפץ בעולם זה של בני אדם, הרי שהדרישה הזו היא להרפות מאותם הסיפורים אשר תוכנם הוא אני לא בסדר, ולראות את עצמכם באור חדש. אור שגם אם הוא לא לגמרי חדש, יכול להאיר פינות חשוכות שאליהן הוא מעולם לא הגיע. האם אתם מוכנים יותר מאי פעם לראות מה טוב במה שנתפס כלא טוב? מה שאתם רגילים לצבוע בשחור, או אולי בכחול כהד מאוד, מה אתם רגילים לפסול, האם אתם מוכנים לראות את כל זה מחדש? באור חדש, ואולי להתחיל לראותו באור בכלל, שכן ישנם חלקים בכם שמעולם לא ראו אור יום, שמעולם לא התחממו בקרניה של השמש הפנימית. זהו זמן לחבור אל אותה השמש, אל מי שאתם. ולהסכים להתחמם ולחמם את עצמכם בחום של אהבה. ויש בזה דרישה, בהחלט. יש בכל זה דרישה. ואנו מודעים לעובדה שמה שאנו אומרים יוצר מעין אי הבנה אצל חלק מכם, כיצד זה יכול להיות שאהבה דורשת, איפה החופש, איפה העדינות, איפה הרכות, איפה האפשרות לסרב? איפה היכולת לבחור כך או כך? ובכן, היכולת לבחור קיימת. לא ניתן לקחת אותה, בהחלט לא. והנה, ראו מה קורה בעולמכם, במציאות שרבים מכם שותפים אליה, באופן שהוא מודע יותר או פחות. ישנה מלחמה. ומה היא מלחמה? היא דרישה מהצד האחר, לקחת אחריות ולהשתנות. אז אתם בוחרים להיענות לדרישה, אבל באופן הפוך לחלוטין מהאופן שבו הדרישה הזו מבקשת מכם להיות. במקום לדרוש מעצמכם שינוי, את
אתם דורשים אותו מאחרים. וכך בני אדם נלחמים זה בזה, נאבקים, מתווכחים, רבים, בהחלט. הדבר מקצין עד מאוד, ואתם בהחלט יכולים לבחור להמשיך כך, להמשיך לריב, להתווכח, להיאבק, להמשיך להילחם, בהחלט. בני אדם יכולים לבחור בכך. אבל הבינו את הקשר בין אותה הדרישה שאנו מתארים לבין המציאות אותה אתם מכירים. כאשר אתם בוחרים לבחור להפנות גב לאותה בקשה, לאותה דרישה פנימית, לבעלות בית של אהבה, אתם יוצרים מלחמה. זה חלק ממה שמתרחש בזמן זה בעולמכם. ישנה הפניית גב לדרישה זו והתעקשות למצוא מה לא בסדר ומי לא בסדר, התעקשות להתעלם, להדחיק, התעקשות שמה שהיה הוא מה שיהיה, ומתוך זה להמשיך במלחמה שהייתה ואולי גם תהיה. זה מה שקורה. אז אתם בהחלט יכולים להתנחם, אם אפשר להגדיר זאת כך, בחופש הבחירה. הוא קיים. וכשם שאתם יכולים לבחור כך, אתם יכולים לבחור כך. אתם יכולים להפנות עורף וגב לדרישה זו, או להיכנע לה, בהחלט. להמשיך להתעקש שאתם לא בסדר, או להסכים לאהוב את עצמכם. אתם יכולים לבחור בין זה לזה. ואנו לא רואים בחירה אחרת. אין בחירה אחרת. לא הייתה וגם לא תהיה. שכן כל הבחירות כולן של בני אדם ניתנות לתיאור ולתמצות באופן שאנו עושים כעת. זו הבחירה בין להמשיך להיות לא בסדר לבין להיפתח לאהבה חדשה, לאפשרות חדשה לחוות את עצמכם ולהיות מי שאתם. זו תמיד הבחירה בין קורבנות לבעלות בית. בין לא בסדר לבין אהבה. וכעת כל זה מגיע פעם נוספת, מתהווה פעם נוספת. אפשר לומר כי זה עומק חדש או גובה חדש, אבל יש בו בהחלט מאפיין של חד משמעיות בכל מה שקורה. הדרישה היא חד משמעית, בהחלט. והחד משמעיות של הדרישה יוצרת מפץ. אי אפשר להמשיך כפי שהיה, התודעה המצומצמת חייבת להתרחב. ויש כאמור את אותה מלחמה שעומדת מנגד, שיוצרת כמו הכרזה, אשר מנסה לסלק מהשטח את האהבה. הבינו כי כך הדברים פועלים, וזוהי הבחירה. אתם אינכם מרגישים בנוח במלואכם בממלכת האהבה. חשוב להבין זאת, שהדבר אליו אתם מייחלים, גם פעמים רבות, המקום בו אתם אינכם מרגישים לגמרי בנוח. ההתרווחות המתאפשרת בממלכת האהבה היא זרה לכם באופן פיזי ורגשי. אתם רגילים להיות מקובצים. אתם רגילים להיות דרוכים. אתם רגילים לחפש אשמים ולהצביע על בעיות. וכאשר אתם נכנסים לממלכת האהבה, בכל זה אין צורך. אתם מוצאים את עצמכם בהתרווחות שאינכם מורגלים בה, שמרגישה זרה עד מאוד. האהבה יכולה להוביל איתה תחושה עמוקה ודומיננטית של זרות. וזו איננה הרגשה נעימה. אתם מייחלים לזה להוריד הגנות, להרפות מהנשק ולנוח. אבל כאשר זה קורה, הזרות היא כה גדולה לעתים, והספק מתחיל לדבר בתוככם עד שאתם נסוגים מאותה הממלכה. הספק אומר שמשהו בוודאי לא בסדר, שבוודאי עובדים עליכם, שבוודאי הדברים לא יכולים להיות כל כך טובים. משהו בוודאי חייב להיות
שגוי משהו, בוודאי חייב להיות לא נכון. ישנה בוודאי איזושהי רמאות או אחיזת עיניים. מישהו בוודאי עומד מאחורי כל זה. אתם לא יכולים פשוט לבטוח ולהסיר הגנות וחומות. זה לא אפשרי. פשוט לא אפשרי. ואז אתם נסוגים מהממלכה הזו פעם אחר פעם. לעתים מאפשרים לעצמכם לבקר בה בתדירות יותר גבוהה, אולי אפילו לזכור בית באותה ממלכה, ומדי פעם להגיע אליה, לבקר בה בסופי שבוע, אולי לפעמים לפרקי זמן יותר ארוכים, לאט לאט מסתגלים אליה, אבל בשלב מסוים אתם נסוגים ממנה, משום שהיא איננה אפשרית עבור התפיסה הרגשית שלכם, היא איננה הגיונית. והיא איננה מקום בטוח להיות בו. לכן הפחד ממשיך להיות חבר טוב של בני אדם, יועץ נאמן בהחלט, משום שבני אדם ממשיכים להאמין לו שכדאי להישאר בדריכות, כדאי להישאר בעמידה על המשמר, כדאי להישאר מקובצים, כדאי להתרכז במה לא בסדר כדי לוודא שלא יהיו הפתעות שליליות, שלא יקרה משהו נורא והיום. וכאשר עולה הדרישה שכזו מהמעמקים של בני אדם, מהאלוהי שבבני האדם, קופץ מיד הפחד ואומר בשום פנים ואופן לא. וכך נוצרות מלחמות. לא רק בין עמים, אלא גם בין אנשים ובתוך אנשים, בינם לבין עצמם. וזה מה שקורה בזמן זה. זה קרה באותה מלחמה אשר החלה ונפסקה לעת עתה, אבל זה ממשיך להיות בתוך בני אדם. אפשר בהחלט לומר, כי אתם נמצאים במלחמה. במלחמה באהבה, שאותה אתם מבקשים לעצמכם, שאותה אתם מבקשים להיות, שאליה אתם מבקשים לחזור. אז מה עושים עם כל זה? מה עושים? זו השאלה שמרבית בני אדם שואלים אותנו, ואם לא רק אותנו, אז גם אחרים ואת עצמם, מחפשים תשובה לשאלה, אז מה עושים? כאשר אתם מבינים מה לא בסדר, אתם מחפשים לדעת מה לעשות. ואם אתם שומעים את המילים שלנו, זו בהחלט עשויה להיות התגובה. אם אני במלחמה, אז מה עושים? איך יוצאים ממנה? איך יוצרים שלום? כדי ליצור שלום במקום בו ישנה מלחמה, חשוב להבין, ויותר מכך לקבל את העובדה שחלק בכם, מזהה באהבה, מזהה את האהבה בתור בעיה. מזהה את האהבה בתור סכנה. חשוב להכיר בקיומו של חלק זה. לא למהר לפסול אותו, לא למהר להדחיק אותו, לפתור אותו, להיפטר ממנו, אלא להכיר בקיומו. ולהבין כי חלק זה בכם הוא תולדה של חוויות רבות עד מאוד שחוויתם, בכל מסע הנשמה בעולם זה של בני אדם. הריפוי של חלק זה הוא אינו קל והוא אינו מהיר. הוא גם לא התחיל היום עבור רבים מכם, אבל הוא גם לא יסתיים מחר. אז ראו בכל זה שלב בתהליך, כפי שאמרנו קודם, ולא משהו אשר צריך להשתנות מיד ולהתחיל מיד. הכירו בקיומה של אותה תפיסה רגשית האומרת, האהבה היא סכנה. הביאו ריפוי בדרכים שאתם מכירים ובכלים שאתם מכירים, לזיכרונות ולכאבים היוצרים את התפיסה הזו, את ההתנגדות הזו, המחזקים את כוחו של הפחד. איננו יודעים כיצד להמחיש זאת, אז אנו נאמר בפשטות, התפיסה המניעה אתכם לפי האהבה היא סכנה, היא תולדה של אי הבנה עמוקה מאוד, של תרגום לא נכון של מצבים. אנו יכולים לומר שהאהבה הייתה תמיד,
והיא תהיה תמיד הבית שלכם, וגם כעת אתם נמצאים בבית. וגם אם אתם תופסים את האהבה כדבר רחוק מכם שאתם מבקרים בו מדי פעם, בשאר הזמן אתם מקיפים את עצמכם בפחד שיגן עליכם, גם אם זו התודעה שלכם כרגע, כל זה מתקיים בשדה של אהבה. כלומר, האהבה מכילה את ההתנגדות אליה, ואת אותו פיצול שאתם תופסים ולפיו אתם חיים. כל הפיצול, אותו תיארנו קודם, מתקיים כולו בשדה של אהבה. אם אתם יכולים לרגע קט לקחת כמו צד לאחור, מתוך התודעה האנושית הרגילה, לחוות את העולם כולו מהתודעה האלוהית, הרי שזה מה שתחוו. כיצד האהבה מאפשרת מרחב שבו האהבה נשכחת והופכת לאויב, כדי שתוכלו להיזכר שהכל הוא אהבה, כולל הפחד, כולל הכאב, כולל כל מה שאתם מרגישים וכל מי שאתם כעת. אז הביאו מרפא לאותו החלק אשר תופס באהבה סכנה, אשר מנסה להתרחק ממנה בהחלט. רפאו כאבים, רפאו זיכרונות, כדי לאפשר לעצמכם יותר להרפות לזרועותיה של האהבה. כך תוכלו יותר ויותר לראות את מי שאתם, באור שהוא לעתים מוכר ולעתים חדש לגמרי. כיצד הדברים, החלקים, ההיבטים בכם שאתם רגילים לראות כבעיה, הם כולם בעצם ביטוי של אהבה. אז אלו הן המילים שלנו, אלה פעם זו. שמחנו, אם כך שלום.